ברוכים הבאים לג'מבוקס, פודקאסט שמארח מוזיקאים, יוצרים, אמנים ומפיקים, שידברו על הדרך שלהם והסיפור שלהם בעולם המדהים הזה שנקרא מוזיקה. האזנה נעימה. שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד פרק של ג'מבוקס, והיום יש לי את הזכות והעונג לארח את ינון אלעזרי. מה שלומך יא אח? אח שלי, מה איתך? בסדר גמור, נעים להכיר. נעים להכיר אחי. אחי, אתה פתאום באת לי משום מקום. תשמע, אני מכיר את כל המתופפים בארץ, החיים שלי זה טופים ולראות מתופפים, ומהחבר'ה הצעירים לתומר צדקיהו וכו' וכו' וכו', ופתאום אני רואה איזה בחור מסוכס, יושב שם מאחורה, שומע את השם שלו, שומע את השם שלו, הולך להופעה רואה אותו, הולך לעוד הופעה רואה אותו. מה זה התופעה הזאת, אחי? מאיפה באת? היית האחרון היה שיר הזלוף, שיר הזלוף. כן. איזה כיף, אחי. שהרבצת שם בברבי, ואיזה כיף, אחי. זה כיף שהיית. מטורף, אחי, ויש לי, הרבה אנשים אוהבים מוזיקה וזה, אבל מתופפים קצת ישימו לב יותר לדקויות של הטופים, וישמעו אם זה ברמת של הסאונד, והווייב, ומה שמשדרים, ושירה שרצה אליך, ועפה עליך, אין כיף כזה. שירה חברה מאוד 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 קרובה שלי, מאוד אוהב אותה. גם שחר אוחמן היה פה, וסיפר שאתם איזה קרו כזה, וזה. נכון, זה התחיל מזמן, את ההרכב הזה, לפני איזה 4-5 שנים. והגענו לברבי, אחי, כאילו, אתה יודע, זה היה מלהופיע במקומות קטנים, כאילו, אוזן בר, לבונטין, זה שנים, פתאום בם, כאילו, אנחנו מגיעים לסולאוט בברבי, כולם, ההרכב האורגני, וכזה מסתכלים אחד על השני, כאילו כזה, אתה קולט? כן, יאללה, סבבה, בוא נספור, בוא נתחיל. מהמם, אחי, מהמם. אז אחי, אז דבר ראשון, תודה רבה. בכיף אחי, ואמרת לספור, וגם עם שחר אמרתי את זה, יש שם את הוואן הרציני הזה, גם שלומי היה פה שהוא הגאון. שלומי הגאון, שלומי אח שלנו הגדול והאהוב. אז כן, לשמוע את הוואן הזה על ההפצצה הזאת בברבי. הפיק שם, באמת, לא, באמת מגיע לו מילים ממש טובות וגדולות אחי, כי הוא הפיק שם הופעה באמת בחסד ובסבלנות ובדיוק ובבגרות, והוא תותח, כאילו, אתה יודע, אני עובד איתו בעוד כמה מקומות, וכאילו אני רואה איך הוא ניגש לכל דבר כאילו אחרת, כאילו כל דבר הוא נותן לו את היחס לגמרי. המדויק להרכב וכאילו לסוג של המוזיקה, אחי, זה לגמרי. אני הייתי פה איתו גם בפרק ודיברנו עליו ועל המעשים שלו, ואני בכלל לא היה לי את הידע של מה זה בכלל מפיק מוזיקלי להופעה. אני יודע מה מפיק מוזיקלי, אני יודע שלהופעה יש איזה מישהו שאומר את הדברים ומסדרים את השירים קצת אחרת, אבל הוא נכנס לדקויות שלא ידעתי, ולהיות בהופעה שהוא הפיק את הדבר הזה, והוא לא מנגן, כי בדרך כלל שהוא מנגן, הוא גם על הבמה ורוקד, אז הוא היה בקונטרול, מסתכל לכם בגאווה, והסתכלתי לו בעיניים הבורקות, והוא יודע מה כל דבר הולך להגיע, וזה כיף לראות את זה. כי זה בסופו של דבר בעיניי אווירה, אתה מייצר אנרגיה, עם אנשים שאתה יודע, גם הולכים עם המילה שלך, עם הניסיון שלך, שמים כאילו, אוקיי, בדוק מה שהוא אומר, מילה אחרונה, וכאילו, הוא בא לייצר אנרגיה, הוא בא לייצר כאילו אווירה באינטואיציה שלו, ובידע וכל העניין הזה וזה, ויאללה, עובדים ביחד, כאילו מוצאים את זה החוצה. מה יותר מזה, כאילו, אתה מבין? זה מה שאנחנו נועדנו לעשות בעיניי. לגמרי. אז כאילו, היה ערב מאוד מרגש, איזה כיף שהיית. איזה כיף היה להיות, אחי, זה היה... דבר ראשון הלכתי עם הבת זוג, שהיא יכולה על שירה בפני עצמה, התפוצצה בכוכב הבא וכולם ראו את זה, האמת שאני עוקב אחריה כבר זכר מה הייתה ב-The Voice, או גם איזה תוכנית ריאליטי, אז שמעתי, אז התחלתי לעקוב באינסטגרם, ושמעתי הרבה דברים שלה. כן. כן הגעתי, ופתאום עפתי, כי יש שם הכל, כי שחר על הגיטרה, ואתה לטופים, ואנחנו מקבלים פצצות לראש, ומה זה משנה הז'אנר, יש פה הופעה מטורפת, ובאמת הקהל היה משהו אחר, כל הקהל היה באוויר, זה מטורף. חשוב לציין שיש שם כאילו את שאר הרכב, שזה הספור שם שנותן עם האקוסטית, ושהוא חלק מההפקות של השירים, וכאילו זה, וקנט על הקלידים, נותן שם, ואמיר נוימן, שהוא בסיסט על. לגמרי. הוא הולך איתי. את הבאס. הרבה שנים אני והוא צמד כאילו של, אתה יודע, הרכב שיש לנו במשותף, שמשם כאילו ההיכרות שלי איתו, והוא כאילו, באמת, עילוי. חברים, אנחנו עוד רגע נמשיך עם הפרק. אני רק רציתי להגיד שהפודקאסט הזה, זה באמת חלום שמתגשם לי.
ורציתי להגיד תודה רבה לכולכם, בלעדיכם זה לא היה קורה. אני רק רוצה לבקש בקשה קטנה, שכל מי שרואה ונהנה מהתוכן הזה, יירשם לערוץ. כל עוקב כזה מגדיל את הקהילה שלנו, והופך אותה לגדולה יותר ואיכותית יותר. ככה אני יכול להגיע לאומנים גדולים יותר, לארח אותם כאן, שיתנו לנו עוד טיפים ועוד דרך לעוד פרקים. אז תעקבו אחרי ג'מבוקס, שזה הפודקאסט שלנו, ואתם יותר ממוזמנים לעקוב גם אחרי אנבוקס, שזה האולפן שמארח אותנו כאן, האולפן שלי שנותן שירותי פודקאסט איכותיים, שנראים טוב, נשמעים טוב. אם גם אתם רוצים פודקאסט משלכם, אתם יכולים לשלוח לי הודעה ואחזור לכם עם כל הפרטים. חוזרים לפרק, תהנו. מהמם אחי, אנחנו ישר קפצנו למים העמוקים, אני רוצה רגע לעצור ולשאול אותך, בגדול שאתה ספר קצת על עצמך, למי שלא מכיר אותך, מאיפה אתה, בן כמה? אני בן 28, גדלתי בקיבוץ סער, זה ליד נהריה, משם במקור, מהצפון, צפון הרחוק. גדלתי בבית יחסית מוזיקלי, אפשר להגיד. אבא הוא בא מהתחום של הסאונד, עם חברת הגברה כאילו, מאז שאני בעצם נולדתי לזה שהוא איש סאונד כאילו כבר מנוסה, כאילו ועושה הגברות לאמנים ועניינים וזה, באזור שלנו. אחי הגדול הוא מתופף, קוראים לו יותם אלעזרי, מתופף של פול טראנק היום, אז ככה, יש לנו הפרש של 11 שנה. אז יצא שנכנסתי למוזיקה כבר מאיזה גיל כלום כזה של בוא תתפוס משהו, בוא תתפוס מקלות, בוא תתפוס דרבוקה, ומנגנים בבית כאילו, וזה קורה כאילו, אתה יודע. תשמע אחי, דבר ראשון תפסת אותי פה פעור, כי לא ידעתי את זה, אני מכיר גם את יותם, ברור, תופף אגדי ורץ עם פול טראנק, וידעתי שאתה ניגנת איתם, עכשיו אני מקשר הכל והכל מתחבר לי, אז כיף גדול. אז כאילו ממש זה היה אני והוא כאילו בבית, לא מפסיקים לנגן, הופעות כל שנה בחגים של הקיבוץ, שזה כאילו, לי זה לא זכור כי הייתי קטן, אבל כאילו יש צילומים כזה מגיל 4, 5, משהו כזה שכאילו היינו עולים לחגים כל שנה בשבועות היינו מנגנים, היינו עושים קטע, והוא אומר לי, כאילו מספר לי שגדלתי, שכאילו הייתי מלמד אותך מקצבים, כאילו היינו לוקחים איזה כמה מקצבים, כאילו על דרבוקה וג'מבה או משהו כזה, והיית זוכר את המקצבים, עכשיו כאילו איך הייתי זוכר? אני לא יודע לקרוא לכתוב, אז הוא היה מסמן לי משולש, ריבוע, עיגול, כל צורה זה מקצב, וככה היינו רצים. אתה מבין? זה כאילו זה היה... זה לימוד שונה. משם נזרקתי לה כאילו לבמות. אבל שניכם הייתם עולים כאילו טופים או... כן, היינו עולים כאילו כלי הקשה, קטע כזה של כזה זה, האחים שמתופפים, זה, אז כאילו... אז היינו מנגנים. זה היה... משם זה התחיל כאילו, כל מגניב. כל האהבה לטופים, ואתה יודע, ולבמה, איפה אתה זוכר, אבל שפתאום זה הפך להיות אולי מקצועי יותר, או איזה תפנית בעלילה, שאמרת, וואלה, קורה פה משהו גדול יותר? זהו, כאילו שגדלתי כבר לתוך הסט, ואשכרה הנחתי את הרגליים על הדוושה, על האייט ועל הבייזרם, אז כזה, אוקיי, סבבה, מגניב לדפוק, מה קורה, מה עושה, אני רוצה ללמוד. ובנהריה באותה תקופה לימד מתופף בשם ערן חיו, שהוא גידל אותי במשך המון שנים, כאילו נכנסתי אליו בכיתה ב' פעם בשבוע, עשה איתי עבודה יסודית, בהרבה סבלנות, בפדנטיות טובה, של כאילו יושבים ואתה מכין לי אישורי בית, וכאילו אם אתה לא קורא את הדף, יעני מההתחלה ועד הסוף בלי טעות, אנחנו נחזור על הדף, עד שאתה כאילו ככה. וזה מייצר לך איזה מין, גם כאילו, אתה יודע, יראת כבוד של, אתה יודע, אני רוצה להוכיח למורה שעבדתי, שהכל קורה, שזה השיעור עכשיו, זה מייצר לך איזה מין מנטליות של כאילו, זה לא צחוק, אנחנו באים לכאן נגן, כאילו, אני בא כאילו לעבודה, כאילו, כן, אני גם לא רוצה לאכזב אותך, אתה רוצה להיות מבסוט עליי, אז כאילו... אבל מאז חלמת, רצית, ראית הופעות וחלמת, שמעת שירים ואמרת, אני רוצה להקליט אולי, או מאיפה בפה שנה אמיתית? נכנסתי אליו מכיתה ב' ויצאתי ממנו מכיתה ב'. וואו. עמדתי אצלו 10 שנים,
של כאילו, ובדרך היו לי הרבה, גם תובנות, פתאום גם איזו הפסקה קטנה מהלימודים, כי זה פתאום היה לי אינטנסיבי קצת, איזה שנה, אבל תמיד ניגנתי. ואני רואה את אח שלי כאילו משתחרר מהצבא במקביל, אתה יודע, אני לומד ואני מפתח את עצמי ומוציא את הקטע הזה ומוציא את הקטע הזה ומנגן שם ואני רואה את אחי כאילו יוצא מהצבא, מקים את הלהקה שבאותה תקופה זה היה ניסמן טריו ולאט לאט הם נהיים פול טראנק ופתאום זה וסינגל פה ושטק והתפוצצות וכאילו ואתה כזה אוקיי, אני כאילו גם כזה אוקיי, זה מגניב להלאה ועולה על במות ועניינים ופתאום ומגיע המצב שאני באיזשהו שלב כזה, הוא אומר לי, שומע, אני צריך אותך, כשהייתי בן 20, הוא התקשר אליי ב-10 בלילה, הוא אומר לי, עשיתי טעות, יש לי טיסה לחול שלא שמתי לב שאני סגרתי עם אשתי, ואני כאילו, אנחנו חייבים לטוס, וזה פסטיבל חלב ודבש, יש לך מחר חזרה עם מרסדס בן ורד בן כאילו בקאוס, אז תעבוד על 3 שירים האלה ושיהיה לך בהצלחה מחר. כן, אז עבדתי בלילה קצת. כן, זה לא משהו זכור, זה טבילת אש. זה טבילת אש, כאילו, וזה כאילו פתאום, אתה יודע, הופיע מול כאילו אלפים, אמנם 3 שירים, הכל רגוע, הכל סבבה, אבל אתה פתאום כאילו, אתה יודע, אתה ליד אוריגת, ליד... יש לך פה כזה שנייה. מערכת רצינית. מה הילד הזה עכשיו כאילו... מי זה, מה זה הילד הזה שסתובב לנו פה בחדר, כאילו צריך שנייה לנגן, כאילו להיות סבבה, להוריד את התפקיד לזה. וזה היה וואחד שיעור, של כאילו... פחדת מזה או שהתרגשת, התלהבת ואמרת יאללה אני לוקח את זה? זה הייתה התרגשות גדולה, אבל תפקדתי, אתה יודע, כאילו זה לא חסם אותי, או לא איזה משהו שכזה, אוקיי, אני לא יכול להתמודד עם זה, כי ברגע שאתה עובד על משהו, ואתה יודע שאתה עובד עליו מספיק טוב, הגוף זוכר, כאילו תעלה לבמה, הכל טוב. אתה רק נשאר לך לשחרר זה, לעשות איזה סוויץ' בראש של הכל טוב, תנתק את הגוף עכשיו מהסיטואציה, ותרוץ. קרה לך אבל פעם הפוך, שהלחץ הזה גבר, והיה פשלות יותר מדי, לא שזכור לי, ואני גם לא מאחל את זה, לא לי ולא לאף אחד, דבר כזה. ואם חס וחלילה משהו כזה קורה, לא עבדת מספיק. תעבוד, כי בסופו של דבר זה זיכרון שריר. כאילו תעבוד מספיק כדי שמתוך שינה אתה תנגן את זה. אתה מבין? זה יש לך מנטליות של לוחם שברים, מה זה? לא, כי בסופו של דבר מה התפקיד שלנו? לשרת את הזמר, כדי שהוא יצא הכי טוב בעולם, ושכאילו, התפקיד שלי זה לתפוס, לראות מה שקורה, כמו שכולם, יש כל אחד על הבמה התפקיד שלו. אז יוצאים לקרב, אני מוכן, אחי, סע. כאילו זה כזה, כאילו של... מהמם. אתה מבין? לגמרי. ככה אני רואה את זה. לגמרי. זה נשמע כאילו שהדבר הדי ראשוני, לפי מה שאתה אומר פה, זה די בהתחלה היה לפני קרוב לעשור, שבבמה יחסית גדולה, מרסדס בן, רד בן, זה נשמע מטורף, אבל לפני זה או עם זה או אחרי זה, היה לך תקופה של להשתפשף קצת, כזה? כן. בגיל 16, נכנסתי ללהקה שגם אחי הקים, קוראים לה להקת ריטלין, שהיא בערך אני לא זוכר בדיוק את השנה, אבל הם כבר, נגיד 12 שנה אחורה מהיום, אפילו יותר. הם הפכו ללהקת אירועים, היו להקת קאברים שהם מנגנים כזה בכל מיני קיבוצים, פאבים באזור שלנו, ופה ושם וזה, עשו איזה חתונה, טק, פתאום עלה איזה כאילו, אוקיי, בדוק, בוא נתחיל לעשות חתונות. לגמרי. אחי כאילו במקביל התחיל פולטרנק וזהו, הוא בחר להשקיע שם את האנרגיה, לא בקטע רע או משהו, וזה כאילו יותר כאילו, והוא אומר לי, שומע, כנס, כאילו, כנס ללהקת אירועים, התחיל לרוץ, כאילו, ושם הכרתי המון אנשים, המון נגנים עברו שם, שלומי לדוגמה, אני מכיר אותו משם. הרבה חבר'ה שישבו פה, אני מכיר את שלומי מגיל מאוד צעיר, והכרתי אותו מריטלין, ממחווה לרדות שעשינו שם, שהייתי בתקופה שכאילו אחרי הייתי בבית ספר, כאילו, כזה, וניגענו באיזה בר בגולן, את המחווה הזאת, זה הופעה שאנחנו עד היום זוכרים, שנהנינו בה רצח. נשמע כך. וכאילו, והלהקה הזאת העבירה אותי בית ספר, אני עד היום איתם, כאילו
זה המשפחה שלי, זה אחים שלי. אז זהו, אני לא הכרתי, עוד לא התחתנתי ועוד לא הזמנתי אתכם, אבל שמעתי. אז כאילו זה הבית ספר לדעתי הכי גדול, של גם להיות אינטואיטיבי, גם כאילו לזכור הרבה שירים בראש, וכאילו אתה יודע, המון ז'אנרים בערב אחד שאתה צריך כאילו להתחיל לשלוף. ושמח אחי, אתה בא לבדר, כאילו אתה, זה לא מישהו שאתה משרת את השיר שלו ואתה מעביר איתו את הרגש כאילו החוצה, זה יותר כאילו אנחנו די-ג'יי, ובואו נשבור פה את הרחבה, אתה מבין? זה כאילו, זה המטרה. אתה מרגיש שם יותר חופשי לעשות ולהתבטא, לעשות משהו שבא לך? כן, לא בהכרח זה תמיד מתאים, כי אתה בסופו של דבר שיר זה שיר, וכאילו אל תחפור, אבל כן, יש את המקומות שאנחנו כזה עושים את השטויות שלנו, ומאבדים במקום, אתה יודע, בטוקבק פתאום מישהו זורק, וזה זורמים איתו כולם, טק, נכנסים, כאילו אנחנו מנגנים המון שנים ביחד, אז גם יש כאילו איזה מין חיבור כזה של, אחי, אני שם 12 שנה. מטורף. זה הזוי. זה תקשורת מוזיקלית של רדות. חשבתי זה לא מזמן, וזה כזה, וואו, עבר הרבה זמן. וזה כיף, כאילו. זה משפחה, כאילו זה ממש ככה. אז זה כאילו הניסיון שלי, והיה גיל 23-4 כזה, עברתי למרכז מהצפון, אחרי השירות וזה, עברתי למרכז, קבל טלפון משלומי, עוד שאני בצפון, יש איזה זמרת שאני רוצה להכניס אותך לזה, אני צריך ממך 1, 2, 3, 4, אמרתי לו יופי, זה בא לי טוב, אני בדיוק נכנס לסאבלט, אני נכנסתי פה לעולם של ההפקה, כאילו העולם של ההפקות, מריטלין שכאילו אני עושה את זה, כאילו, אוקיי, סבבה, חתונות וזה, לפתאום לבוא, ללכת לחזרות, ויש לך כאילו סוג של אודישן כזה, ומסתכלים, יש צ'ארטים, צריך לקרוא צ'ארטים, קונה אייפד, משקיע, עובר בדיוק לתל אביב, הכל ביחד, מנגנים, מבסוטים, עובר, הכל קורה, הכל סבבה, באמת ניגענו כמה שנים, כאילו אתה יודע, אתה בא משלמים על חזרות, אין לי מושג, אתה יודע, כאילו אתה בא משם, אתה כזה, מה זאת אומרת? איך זה עובד? כן, כאילו, משלמים על חזרות, בדוק, כמה? וואו, סבבה, יופי. ולהופעה, וואלה, סבבה, אוקיי, סבבה. כזה, כאילו, זה שוק של הבועה של הצפון, אתה פתאום עובר, אתה קולט כאילו שאוקיי, סבבה. יש פה רגע ללמוד כמה דברים. יש פה אפשר לעבוד. כן, והכל סבבה והכל כיף, והכרתי אנשים מדהימים, אתה יודע, בדרך, והגעתי למרכז, ונכנס לי חבר לחיים, אלעד נדב, תופף על. אחד המוכשרים פה. והוא, דרך ריטלין אני מכיר אותו, שהוא כאילו נכנס, הרחבנו את הצוות של ריטלין, והוא נכנס לצוות, כאילו זה, בריטלין בגדול יש איזה 20-25 נגנים, בטוטל, כאילו יש איזה 3-4 מכל נגן. וכל פעם יש תחלופה או ש... לפעמים גם זה קורה במקביל, לפעמים אנחנו משתלשים בארץ באותו ערב. הבנתי, כאילו כמה אירועים שאתם עושים ביחד. כן, אז, והכרתי אותו, וכאילו, אתה יודע, זה מהתקופה שהגעתי למרכז, ופתאום אתה מכיר עוד אנשים, ואתה נחשף לעוד עולם, לעוד כאילו, לעוד ציפורים, לעוד כאילו בן אדם שמסתכל על ציוד אחרת ממני, אני ואח שלי, אני והוא בציוד על הפנים, אין לנו מושג. לא מתעסקים בזה יותר מדי, אוהבים את המצילה הזאת, אוהבים את זה, אבל מי כאילו עכשיו להחליף אורות יותר כאילו, אתה יודע, זה דברים שאתה כזה... כן, זה פתאום ה-level הבא של... זה לא, זה כאילו, זה גישה, של כאילו אנחנו מאוד... לא יודע, עוד סוגים, כאילו אתה מאוד מצומצם בצפון, גם במבחר של דברים, גם בכאילו, אתה יודע, מצילות, בלי להעליב, כן, אבל... כן. פתאום אתה מגיע, יש לך מבחר, יש לך כאילו עוד זה, פתאום לא יש את זה, אתה רואה כאילו, יפתח הראש. מהמם. כן. זה כיף, זה בטח גם... המחקר הזה, לא שלי יצא יותר מדי, אני דיברת קצת על אלעד נדב, אז אני הייתי מגיע לז'אן ז'אק, שהוא נותן שעות חופשיות למתופפים, והייתי שומע, היה לו חדר שם. נכון. לא יודע אם זה קורה עד היום, לא, אבל... הוא עברנו משם. היה לנו תקופה שהיה לנו סטודיו ביחד. הוא יצא משם, היה לנו סטודיו ביפו, לי ולא, והעברנו את זה אליו הביתה, באיזשהו שלב יש לו סטודיו בביתה, שזה פצצה. אבל כן, בחדר הזה בז'אנק שם היינו יושבים כל הזמן.
יצא פעם שאני באתי סתם כזה לנסות להתאמן ממה שידעתי את ה-1-1-2-2 שלי, ופתאום שומע מפלצת, אחי, מפלצת, הבן אדם, כל מכה דבש, כל בטיימינג כמו שצריך, אתה לא שומע את הקליק, אבל אתה שומע שהמבנה יושב בול, כאילו. אז אני שואל, תפיק, מה קורה שם? מי זה המכון? זה בן אדם יושב שם, או שזה לחצת פליי על לא יודע מה? כן. אמר, זה לנדב, אתה לא מכיר? לא מכיר. אז באותה תקופה גם היה לו מלא להקות כזה לילדים וזה, אני לא מכיר. ואז יצא מצב שאני ואפיק בחדר שלו, ואז אלעד בא לשבת איתנו, והם מדברים כזה על מוזיקה, ואנחנו מדברים כזה, והוא שואל אותי מה קורה, ואני שואל אותו מה קורה. אז כזה, אתה אלעד נדב, אתה מתופף של רביד פלוטניק, הייתי בהופעה שבוע שעבר. וזה מטורף, כי גם אחר כך נוצר השיר עליו, שהוא שר עליו, שהוא מתקין דלתות וזה, אז הוא דיבר איתי על זה שהוא מתקין דלתות, ועל הדרך הוא גם מתופף ועניינים. נכון. וזה פיצץ לי את הראש של, אחי, אתה שובר במות, אפרופו פולטרן גם, שוברים במות. שוברים את הארץ, ויש לך את העבודה הצידית שלך, שאתה אוהב אותה, ואתה בא, נותן בראש פה, נותן בראש שם. אף אחד בטח לא פה, כולם עושים עוד משהו לצערי, כאילו, כן, הלוואי והיינו יכולים, אתה יודע, להגיד, זה מה אנחנו עושים, נגנים רק עם זה, עושים רק ככה, וזהו, אבל כאילו לא, זה לא מעטים הנגנים שאשכרה עושים את זה. אתה לא חושב שאפשר להגיע לאיזה... אתה צריך להיות פרוס על כל כך הרבה מקומות, ולא תמיד הכל קורה, ולהיפתח לעוד דברים חדשים. יש עליך, זו משימה גדולה, כאילו, להיות נגן של, כאילו, אתה צריך פה איזה 10-12 חבר'ה, כאילו, הרכבים שונים, זמרים, דברים, זה לזכור, זה לקרוא, זה מעכשיו לעכשיו, זה להתחיל לארגן מחליפים, כאילו, זה חתיכת עניין, כאילו להגיד אני נגן של איזה, הלוואי היינו יכולים, אתה יודע, בחלום לנגן עם איזה 2-3 אמנים, גג, ולהגיד זהו, חלס. זה מה אני עושה בחיים. זה מה אני עושה בחיים, אני יכול לקנות דירה. הלוואי. אבל אומרים תודה על מה שיש. כן, מבין. ואם צריך לעשות עוד דברים מהצד, עושים. כאילו אין, אתה יודע, אף אחד לא באמת... כן, אז הדבר הזה שראיתי, אתה יודע, אני הייתי קצת אחרי הצבא שם, ואתה יודע, אתה שואל שאלות, מה אני רוצה לעשות? אני אוהב מאוד מוזיקה, אני אוהב מאוד טופים, מתחבר לזה, אני רוצה להיות מתופף, אני רוצה ללכת לזה. אני באתי מנקודה שונה, קצת כמו אולי אותם, שהיית החבר'ה שלי, ורצינו לעשות הלהקה, והיינו מסתכלים על להקות מחול, והיינו רוצים את מטאליקה ואלתר ברידג' והסתכלנו על מה קורה פה בארץ, ואמרנו, זה לא עובד כל כך זה. אם אתה מתופף מספיק טוב, אתה תגיע... לא להעליב, אבל המוזיקה המזרחית שלטה פה, ואני תמיד נותן פה את הציון של עידו מימון, בין המתופפים המטורפים בארץ, תופף של איתי לוי, גם כל מכה מטורפת, בן אדם טכני בטירוף, ומלא לב, רואים את זה ושומעים את זה, ומי שקצת מכיר טופים ויש לו את האוזן הזאת, שומעים את זה ישר, והסתכלתי, פעם אחת יצא לי מצב שנכנסתי לכלי זמר והוא היה שם וכזה בדק מקלות, אתה יודע, אז פתאום אתה שומע משהו אחר ושם הכרתי אותו, ואתה מסתכל עליו ואתה אומר, זה מדהים, הוא מתפרנס, הוא מפרנס פה משפחה, הוא חי בכבוד וזה, השאלה, אני רוצה לעשות את זה, כי אני בז'אנרים שלי, כמו שאמרתי לך, באתי מרוק ומטל, אז היום אני כבר פתוח, אין לי איזה ז'אנר אחד ספציפי שזה, אני באמת שומע הכל, ומה שטוב לי באוזן, ומה שאמיתי לי, ומה שבא עם... בסיס טוב ואמת, וזה בא מאיזה משהו, ובא לספר משהו, להגיד משהו, משהו עם ערך, זה המוזיקה שלי, זה אין לי פה איזה, זה אמת וכנות, וחופר על זה פה המון בפודקאסט, כי אין זמן לעשות, אני מסביר כביכול לכל אורח מחדש, איפה הייתי? אלוהים שיעזור. דיברתי על איתי לוי. ברצון, כאילו בהתלבטות עם להיות... כן, אם להיכנס לזה בכלל. אם להיכנס לזה בכלל, כי שוב, רצינו את החבר'ה שלנו, רצינו אנחנו חברים, אנחנו שרו מנגן, הוא על בס, הוא על גיטרה, אני על טופים, בוא נעשה עם זה משהו, ומהר מאוד אתה מבין, החיים רוצים כסף, אתה אחרי צבא, אבל מה עם לימודים, ואתה צריך להתחיל להתפרנס, ואתה מתחיל למלצר בזמן שאתה רוצה רגע לעשות פה חזרה, שם ג'ם, פה זה, פה בירה, פה לצאת עם בחורה, פתאום אין לך את המנוף הכלכלי לכל הדבר הזה, שוב, זה נטו, לקחתי את זה מהנושא שאתה נתת, שמאוד מאוד קשה, גם ליוצרים וגם לחבר'ה שכן מצליחים, סוגרים הופעות וזה, והכל קורה,
אבל עדיין כזה, חודש בחודשו, שקל לשקל לפעמים, חוסרים למצילה אחרת, חוסרים לאיזה משהו אחר, מזכירים אולפנים, למפיקים שירים, זה דברים שעולים כסף. נכון. וזה עולם מטורף, הלוואי באמת שהדבר הזה היה מתגמל יותר ונותן כוח לבן אדם לפרוץ, כי יש כזה מי שפורץ, פורץ במלוא ה... וגם זה תקופות של ירידות, אחי, זה לא... לגמרי, אני רציתי לתת, לא יודע מתי זה יעלה, אבל אנחנו עכשיו במהלך מלחמה, כן, והכל הנה, דוגמה סגור. טובה, זה מהקורונה עד אתה יודע, עד להיום. אתה בא לתת, ואתה חוטף, כאילו, אני לא מדבר רק על המוזיקאים, זה בכללי פה, כאילו, אין... כן, אני גם כבעל עסק, כולם, כל בעלי, אני משווה הרבה מוזיקאים לבעלי עסקים, כי זה... גם בלי המלחמות והדברים שבאמת מפריעים לנו בענק, לפעמים בתחום הזה בכלל שאתה עצמאי, יש תקופות שאתה יותר, ויש תקופות שאתה פחות, ויש כאילו... בעיניי החוכמה זה לדעת לשים כאילו בתקופות החזקות, דווקא לרגעים של, אם זה לחורף, אם זה, אתה יודע, לתקופות שפחות, שנייה לשים כדי שיהיה לך על מה להישען. בוא נחזור רגע אליך ולמוזיקה. מאוד עניין אותי, הגענו לאיזה שלב מסוים בחיים, רציתי לחזור קצת אחורה ולשאול מה היה... כן, יש את האח שלך, אבל מה עוד היה לך השראה, איזה מוזיקה היית שומע, מתופפים ספציפיים שהיית רואה ואומר, וואלה, אני רוצה להיות כמוהו, משהו כזה, היה דברים כאלה? תראה, אני מאוד הייתי מושפע, בגלל שהכי חשף אותי למוזיקה שמתופפים. דייב ווקל, זה היה אני שעות, שנה, לקח לי להוציא איזה קטע שלו, שאני כאילו, אני נלחם, כדי להתחיל להבין מה הוא עושה שם בכלל. ובאיזשהו שלב הפסקתי לספור ופשוט למדתי את הקטע, ואחרי כמה שנים פשוט הבנתי מה אני מנגן, מה המשקל, ניתרתי. אבל נהניתי מזה, והוא לימד אותי, אתה יודע, מהפיל וכאילו שיעור של, בונה, אתה לא יכול להביא פה מכה למכה, שכח מזה, ואם כן, אז יש לך הרבה מוטיבציה, וגדלתי עליו כאילו תקופה ארוכה, ומשם הגיעו ההשפעות של הגוספל, שהייתי שומע הרבה גוספל, אני מושפע מהמטופים האפרו-אמריקאים, של כל הגוספל צ'ופס, כל הדברים האלה, הפילים של ההיפ-הופ, זה דופק לי את המוח. אז כן, כאילו, זה רוב הילדות שלי. זה בעיקר זה? כן, לא גדלתי, לא באתי מהרוק, לא באתי מהקלאסיקות, לא נחשפתי לזה כל כך, זאת האמת. לא כל כך חשפו אותי לזה. נגיד יותם וזה לא שמע בתור מתופף, באמת? כן. וואו, זה הדבר הראשון שנחשפתי אליו, לנגן סמוק און דה ווטר על הגיטרה, זה לשמוע רוק. אז היה, אבל זה פחות היה העולם שלי. וכאילו גם עד היום, אתה יודע, בחבר'ה כזה מסתלבט, איך אתה לא מכיר את זה, כאילו, לא מכיר, לא יודע, לא מכיר את זה, אתה רוצה, כן, לא מסוגל לשמוע את זה. אבל אני כאילו, כנראה ידע לנגן את זה היום. זה כאילו שזה מוזר, זה מוזיקה של פיוז'ן יעני, זה כזה, מה אתה ג'אזיסט? לא. כאילו. זה פיוז'ן של פעם, של תופפים של זה. אז זה תמיד הגניב אותי, כאילו. זה מגניב שיש לך כזה יותר לשמוע טופים, פחות מלשמוע את המוזיקה ואת זה מטורף, כאילו, אני תמיד רציתי, כמו שאמרת, בסופו של דבר, הטופים באים לשרת איזו מטרה מסוימת, שזה שיר, שזה הופעה, שזה הקלטה, שזה משהו. אז למשל שהייתי הולך להופעות בלייב, הייתי כאילו מאוד מאוד מורשם, וכאילו, אם זה מברק רם של דודו, ותומר באמת, וכאילו, אתה יודע, שהייתי רואה בלייב, הייתי כזה, וקרן טפרברג, שהיא... מדהימה. הייתי רואה עבודה של איך כאילו לשרת שיר, כאילו איך... כמה פחות זה יותר. לגמרי. בקטע טוב, של כאילו, הוא פשוט עוזר לזמר להטיס את השיר למעלה ולרגש, וזה כזה יפה, וגם לתת איפה שצריך, נותנים. לגמרי. אז כאילו, זה כאילו הדברים שמאוד כאילו, ככה עיצבו, ואחי, שוב, ערן עשה עבודה לא נורמלית, ערן זה המתופף, באמת, הכי טוב, וכאילו, לא כל כך מכירים אותו לצערי. אתה מכיר אותו? על איזה ערן אתה מדבר? ערן חיו. לא. זה הזיה מבחינתי, תופף עם שלומי שבת, תופף עם שרית חדד, תקופה שאני למדתי אצלו. אז אני כנראה שמעתי אותו מתופף, אבל אני לא מכיר אותו בשם.
הוא מנגן גם עוד הרבה, הוא פשוט כאילו שולט בכל ז'אנר, הוא גם לימד אותי של כאילו תהיה ורסטילי, אתה צריך לדעת רוק, אתה צריך לדעת ג'אז, אתה צריך לדעת את כל העניין של הלטין, לזכור דברים נגיד לצורך העניין סולואים. וכשלמדת אצלו לא נחשפת למוזיקה? נחשפתי, אבל זה כאילו, זה היה טעימות, זה כזה אוקיי, אתה מבין את הראש, אתה מבין את העניין, אתה הבנת את הפיל, עכשיו תעשה עם זה משהו אם בא לך בבית, כאילו, אם זה מושך אותך, תעוף על זה רדות ודברים כאלה וזה. אבל כאילו, אתה יודע, השורה התחתונה, הוא לא בא וקפה עליי איזה ז'אנר, הוא פשוט אומר, אתה צריך לשלוט פה בהכל, במזרחית, ברוק, ברגעי, כמה שיותר תעמיק ותדע, ברכה, יהיה לך יותר קל לצאת הוא עשה אותך פרקטי, כאילו. לצאת כאילו לשוק ולהציע את עצמך, שיהיה לך יותר זה. עכשיו, לא שאני טופ בהכל וזה, כמובן שבתקופות אני כזה, אתה יודע, מעמיק בכל מיני דברים שפתאום באים לי, שמעניינים אותי. מגניב. היום אתה מרגיש שאתה קצת יותר אולי פתוח למוזיקה? בטח, כמובן. מה היום אתה שומע? בשנתיים האחרונות, שנתיים או 3, הכרתי את טאפה שנכנסתי לחיים, מאיזה הפקה שעשינו ביחד, תור גיטריסט שוב הוא חניגן שם, וכאילו אמרתי לו, מה, ראיתי סקיפי טס, מתי יש לך הופעה? והלכתי לראות אותו מופיע במרץ, כאילו הופיע עם די-ג'יי, ונגמרת ההופעה, אמרתי לו, פצצה, חייב תופים. חייב תופים. כן, כן, אני יודע. אז אמרתי לו, אז יאללה. בוא ניכנס בזה. סקיפי נתן את האישור, את האוקיי. עבר כבר לארצות הברית וזה. יובל אונו זה כפרה עליו, אח שלי היקר. נכנס איתי לסטודיו. ואני באיזה משך חודש וחצי, כל יום 4 שעות, מעמיק איתו לפרטי פרטים, ונכנס כאילו, אתה יודע, יש לך 17 שירים, כל שיר איזה 2 דקות, 3 דקות, וים פרטים, וז'אנר שאתה גם צריך להתחיל להעמיק בו, של מטל רוק, כאילו, זה פחות הבית, שזה פחות הדברים שאני שומע, וזה פתח לי עולם בקטע הזה, בקטע טוב, יעני של, אוקיי, התחיל להרים ווליום, התחיל כאילו להביא פה מקצבים, מעברים, דברים שונים, חשיבה שונה. ממש ישבנו, הקלטנו שיר כאילו לפרטי פרטים של כאילו זה, ועכשיו שבתי להתאמן על השיר מההתחלה ועד הסוף לבד. מדהים. וזה פתאום כזה, אוקיי, מה כאילו, אוקיי, תביאו לי עוד משהו. נתרעב זה לא יהיה קשה כזה, זה לא יהיה קשה ככה. זה קטע טוב. זהו. טאפש קפץ לי לאוזניים גם בשנים האחרונות, גם מימי סקיפי, ומזמין אותו כל הזמן, טאפש בוא כבר אחי, בוא תספר את הסיפור שלך, כי יש לך פה כמה מילים וכמה אנשים שדיברו עליך, ואיזה מוזיקה ואיזה בן אדם אחי, וכמה אנרגיה. אח שלי בלב, באמת, כאילו זה נכנסתי לחיים, כולנו, זה מין חבורה כזאת כבר, שממש כאילו נהייתה, שיש כזה מין הרמוניה כזאת של הוא עושה מוזיקה איתו, הוא מנגן איתו, הוא בא לכאן, לוקח החלפה לכאן, הוא ממש נהיה כבר איזה מין, אני מת על זה. לגמרי, זה יצא לי מצב שאני מערך פה מישהו, והוא מדבר איתי על מישהו, ואז איכשהו המישהו הזה מגיע. הכל קטן גם אחי, הכל כאילו, כולנו פה, הכל כאילו, הכל קטן פה. כולם עם כולם, כולם מנגנו עם כולם, כאילו, אנחנו ניפגש בסיבוב כל הזמן. לגמרי, וזה כיף גם לראות את זה, שמפרגנים, ממש יש פרגון מטורף, ולא איזה אגו גדול, ולא אני יותר טוב, אין את זה, זה כיף לראות את זה. כאילו, אתה יודע, אני שומע מוזיקה, אני לא יודע מה קורה שם, אני רואה את ההופעה, אני לא יודע מה קורה מאחורי הקלעים, אבל עכשיו שיוצא לי לשבת פה על כוס קפה שחור וכוס יין. כוס קפה עם כוס של יין, שזה מדהים בעיניי, לא יצא לי. רק כאן, רק אצלנו.
ולדבר עם אנשים, ולהגיד, והוא מפרגן להוא, והוא מפרגן להוא, ואתה חייב להביא את ההוא, וכולם בכבוד, בטח. בחברה, באחווה. מה נשאר לנו, אם לא, אתה יודע, אנחנו גם ככה עושים משהו של כאילו מוציאים כיף החוצה, ועושים את מה שאנחנו אוהבים, תפו חמסה. אז למה, כאילו, עם אנשים טובים, חייב, כאילו. כן, כיף לראות את זה, כיף לראות את זה, כי לפעמים, אתה יודע, אתה שומע סיפורים מכל מיני דברים, בעיקר מחול, שיש לו מריבות וזה, וכסף. גם פה, כאילו, בטוח שיש, לא שאני חשוף וזה גם לא כל כך, רחוק ממך. משהו שאני מתעסק בו, כן, כי זה כל אחד והעולם שלו, אבל יכול להגיד לך מהמקום שלי, מהחוויה שלי, פרגון ואהבה, ובאמת כאילו, באים לעשות כיף, בתכלס. כולם רוצים לבוא לעשות כיף. אומרים תודה על מה שעושים, ויאללה, לבמה, כאילו, בסבא, ברצח. והוא הולך לזה, הוא לוקח, נכנס שם החלפה, טק, לוקח את הגיג אליו. יאללה, גם ככה אתה תביא לי את הגיג לפה, וכאילו אנחנו... כן. נו, אז מה, נריב על זה? לא, ברוך השם, תודה על מה שיש, וכאילו... וטפו יש, יש לא מעט, אחי, הרבה חבר'ה צעירים, הרבה יוצרים, יוצרות, המון חבר'ה צעירים שעושים מוזיקה חדשה, לא יודע איך זה קורה, איך עוד מחדשים מוזיקה, איך עושים אותה אחרת, זה מטורף. טאפש לדוגמה עושה משהו שלא שמעתי בחיים, זה כאילו... מהמם, וכיף לשמוע את זה, וזה קור איתור, גם עם שלומי דיברנו על זה, שיש פה חבר'ה מטורפים, וכאילו, כיף לראות את זה, וכיף לשמוע את זה, זה לא איזה סגנון אחד, שאז מה שהפריע לי, שהייתי בצבא, וחשבתי, קרני מתופף, לא מתופף, היה פה בעיקר מיינסטרים כזה, של מזרחית, ים תיכונית, לשם כולם פותח רדיו, וזה מה ששמעו, היום אתה פותח רדיו, ויש לך מגוון, זה כיף גדול. בא לי קצת לחזור אליך ולסיפור שלך, אין לי מושג איפה אנחנו בטיימליין. הייתה תקופה באמת שהגעתי למרכז, ולמדתי ברימון, ובאותה תקופה הרבה חברים כאילו מהצפון, הבנו שכולנו במרכז, כולם פתאום עוברים כאילו, זה דברים מקריים כאילו של הלכתי ברחוב לחפש את הסאבלט, פתאום אני רואה את החבר שכאילו פתאום חזר לשיר, בכלל לא הזמר, פתאום בבית קפה, כאילו, אחי, מה איתך? סבבה, מה, אתה פה באי? כן, וזה, בוא נשב קפה. קבענו לקפה, יושבים לקפה, מדברים, מה אתה עושה עכשיו בחיים? אני הולך ללמוד ברימון, אמרתי לו, מתי אתה הולך ללמוד ברימון? זה ביום ראשון, אמרתי לו, וואלה, גם אני, בוא ניסע ביחד. סבבה? התחילים לדבר, הוא מתחיל להשמיע לי מוזיקה, שהוא עושה עם חבר שלנו מהצפון גם, שמסתבר שהוא בעיר, והוא מתחיל להשמיע לי דברים. עוברים כמה שבועות, הוא אומר לי, תקשיב, מישהו שעובד איתי בקפה, חצוצרן, הוא אמר שיש איזה בסיס שאנחנו חייבים ללכת לראות. שהוא מנגן ברחוב סטנדרטים כזה, כזה ג'אז וזה. הלכתי לראות אותו, אני חייב שתבוא לראות אותו גם. מגיעים לפינה הזאת שהם מנגנים שם ג'אז, ואנחנו מסתכלים אחד על השני, כזה... תארוז לי את זה, את הדבר הזה, בבקשה. ושם הכרנו את תמיר נוימן, ואז הוא נכנס ללהקה, קוראים ללהקה בייבי בלו, ועוד חבר שלי מהילדות שנכנס גם קצת כאילו אחרי איזה כמה חודשים, שהוא הפיק את האלבום ואת כל העניין, וזה באמת רץ, כאילו אנחנו רצים אני כבר כמה שנים. מוזיקה באנגלית, R&B, זה פחות כאילו תופס את האוזן הישראלית, זה פחות, אבל אנחנו עושים כאילו, אתה יודע, את הכיף שלנו, זה הכי חשוב, דבר ראשון לעשות את המוזיקה בשביל עצמנו. בדיוק, זה כאילו הבייבי של כולם, כאילו זה כל אחד מה שהוא עושה, ואיפשהו מנגן, אני במקביל ניגנתי זה, נוימן נכנס נגן עם עוד אמנים בדרך, כאילו, אבל תמיד חוזרים הביתה, מנגנים, עושים את הכיף שלנו. כיף גדול. זה המקום שלנו ליצור, לעשות את הצחוקים, לפרוק, לדבר שטויות, לקלל, הכל, כאילו. וזהו, והכל ורוד, והכל יפה, וזה, ופתאום בם, 7 לאוקטובר. ומשתנים החיים לכולם, פתאום איזה, אתה יודע, דברים מתחילים לקרות, אין עבודה, פחות חתונות, פחות כל האנשים שניגנת איתם, אבל קורה, לא קורה, ואני כזה, אני צריך לשלם שכר דירה. אז אני אלך לעבוד עם אלכוהול, ואני אלך לבר הקרוב לבית, ואני אציע את עצמי, ונכנסתי לעבוד שם 2 וואלה. כן. מטורף. ותוך כדי דברים מתחילים, תוך כדי אני כאילו מגיע למסקנה של כזה, וואלה, לא בא לי לנגן עכשיו עם הכל ומהכל, כדי לנגן דברים שפחות מתחבר אליהם,
וזה בסדר. לא בא לי לדבר על מוזיקה כל היום, בא לי לשמוע שטויות של אנשים שלא קשורים למוזיקה, נתק רגע את עצמי מהזה, ואם יבוא משהו שבאמת בא לי לקחת, אני אקח אותו. אני טוב לי עם החתונות, טוב לי עם זה עבודה שקרובה לי, אנשים טובים, צוות עובד עם אלכוהול, פסוט, כל טוב. ואז מגיע טלפון משלומי אלימלך. אני צריך אותך בהחלפה ברדיו, עם נס וסטילה. עומר פאנק, תופף חיה, שזה לא פנוי, עניינים, זה, אני צריך להיכנס לשם. אמרתי לו, טוב, סבבה, החלפה. יאללה, בוא ניכנס וזה. דברים מתגלגלו. לטובה, כאילו, אתה יודע, במקום טוב גם, זה בדיוק העניין שדיברנו מקודם על הפרגון ועל לגמרי. הוא פחות הראה פניות, הוא פחות הראה זמינות לזה, הם חיפשו כאילו באמת להקים צוות באותו זמן וזה, ואמרתי יאללה אני נכנס לזה. אמרתי ללהקת אירועים שאנחנו מופיעים המון פעמים בחודש, תקשיבו אני נכנס פה לאיזה משהו, צופים כאילו, זה הולך להיות כנראה הרבה תאריכים, אני כנראה הולך, והם באהבה, משחררים לי, דיברתי עם עומר, אמרתי לו ככה וככה, הוא אומר לי בעדוק אחי איזה כיף, והכל סבבה וכולם בטוב. איזה כיף שזה ככה. אני ממשיך לעבוד בבר, כן? לא... זה העניין. כי רצית את זה תמיד במקביל או? כן, כי כאילו הכל טוב, זה קורה וזה מדהים וכיף לי והכרתי אנשים מדהימים ודור ונס וכל הצוות, גגי ושלומי וממן ולנדאו ויוני, כולם צוות מאוחד ועברנו המון שעות ביחד והמון הופעות והמון ימים אינטנסיביים וכולם מה זה באמת צוות מדהים שזה הכי חשוב בעיניי. לגמרי. שאתה עובד וכאילו עם אנשים שכיף לך לעבוד איתם, שאתה מחובר אליהם, שאתה יכול לשבת איתם בלי קשר לעבודה. ורון בלכר סאונדמן חיה, אח שלנו. וזה, אתה יודע, פתאום, אז כאילו, יוצאים, מתחילים לעבוד, אתה יודע. ואני עדיין בבר גם, הכל רגוע, אתה עושה עוד משהו. כי אתה צריך עוד כאילו זה, כי זה עדיין לא מספיק. אתה מבין מה אני אומר? מבחינה כלכלית כאילו? כאילו, מבחינה כלכלית כאילו, כן, אתה יכול להגיד לי שאין אחורה, אבל זה בשביל הנפש, אתה רוצה עוד משהו שהוא כאילו גם לא קשור לזה. של כאילו, אתה מבין מה אני אומר? עדיין לא מספיק, כאילו זה כאילו בא לך גם אתה מסתכל על הבא בתור אסקפיזם כזה, שאתה בא, עובד בכיף. כן, כאילו, זה גם מוריד אותך, אתה עולה לבמות, ומופיע מול כאילו, אתה יודע, בעיריות וזה, מול אלפים, זה, לך, תחזור הבר, ותעשה פיילוט גם, כל רגוע, אחי. תפלט לי את הכוס יין, אחי. בדיוק, ופתאום אלעד מתקשר אליי, בתקופה של המלחמה, של ההתנדבות, אני צריך שתחליף, כי יש לי איזו התקנה שאני חייב לקחת, ואני צריך שתלך עם רביד לאיזה מופע התנדבות, סבבה? אמרתי לו, גנוב, ברור. אז באמת כאילו זה גם יצא לי לעשות, זה היה זכות גדולה, וממש כאילו, גם אתה יודע לשמח, חיילים, תקופה הזאת. מסתבר שבעלה של אחותי היה בקהל גם, שזה בכלל קטע הזוי. איך זה היה פתאום שומרי אותך על הטופים? אז זה היה, אתה יודע, וכאילו נתנו את זה והכל, ומתקדם, ולצערי איבדתי חבר בנובה, חבר קרוב מהצפון, ירדן בוסקילה, זיכרונו לברכה, וקרו דברים הזויים, כאילו מאז אותה תקופה, שפתאום הגיעו כל מיני הצעות, אתה יודע, ברגע שאתה משחרר איזה משהו בראש, וכאילו אתה מגיע לנחלה, למקום שלך כזה, אוקיי, אני איתם, יש לי את ריטלין, אתה באיזה מין, פתאום דברים, ברוך השם, מתחילים כאילו להגיע כל מיני הצעות מעניינות, פתאום כל מיני דברים כאלה, ופנו אליי מיסמין מועלם, לעשות שם החלפה. מגניב. אל ברק ויינר, הנסיך והתופף המלך הזה. וכאילו אני אומר אוקיי, בדוק, הופעה קצרה, 5 שירים. עכשיו אני חוזר איתך אחורה לסיפור היותר מבאס, חבר שלי ירד לקבר עם יחפים של יסמין, כאילו זה היה כזה, כן. כזה אוקיי, יסמין מועלם, יש פה איזה סימן,
של קצת סגירת מעגל כזה. כן, אני הולך לנגן איתה, ובאמת השיר לא היה שם כאילו ב5 שירים האלה שהייתי צריך לנגן. יום לפני זה המנהלת הצגה אומרת, וואי תקשיב, סליחה שאני נופלת עליך, אנחנו צריכים לנגן את יחפים בהופעה מחר, סבבה? תוכל כאילו, אני מכיר את השיר, הכל טוב, בואו נגן אותו. וזה היה מטורף. כאילו זה היה מטורף. לנגן את זה איתה על במה, להישאר מפוקס ולא להרבב רגש יותר מדי, כי שוב אנחנו צריכים להוציא את השיר, כאילו, אתה יודע, טוב, החוצה, בלי עכשיו, תוריד מסך רגע, הכל טוב, מצד שני גם תן לעצמך מקום לעוף על זה. הרגשת אבל שאתה מנגן שם, אבל עם הרגש הזה? כן, כי גם סיפרתי ליסמין, דיברתי איתה לפני הופעה, אמרתי לה, יש לי פה סגירת מעגל מאוד גדולה, כאילו, חבר שלי שירצח בנובה, ירדתי לקבר עם השיר הזה, והנסיכה הזאת, היא אומרת, תכננו לעשות את זה מקוצר, אבל נעשה את החלק, כאילו, עם החלק המרגש, עם הבילדה וכל העניין הזה, אמרתי לה, איזה כיף לי, יאללה. טורף. זה היה גדול. לגמרי. זה היה גדול. לגמרי. כן, זה מטורף. איך המוזיקה כאילו היא אתה יודע. לגמרי, אחי, אני מאוד אמוציונלי כרגע בפנים, כי אני לא יודע איך זה. אני יכול לדמיין איך הרגשת שם, ואיך זה, בכללי, טופים, לבוא ולשבת, זה לא רק להתחרע ולתת מכות, זה להוציא את הרגש החוצה, וזה דינמיקה, וזה לתת את המכה הנכונה, וכשיש לך עוד משהו מאחורה שסוחף אותך ככה עם המון המון רגש, עם המון המון כוונה, אתה מנגן עם כוונה פה, ואתה חושב על משהו, ואני בטוח שהוא עבר לך בראש מלא פעמים במהלך השיר, בכל מעבר, בכל מכה. אתה אומר זה לא סתם, הוא הבן אדם כאילו, יש מצב שהבן אדם כיוון אותך רגע לסיטואציה הזאת. טוב. כאילו ככה אני גם מאמין בדברים האלה, מאוד, אני חושב ששום דבר לא קורה סתם, אין צירופי מקרים יותר מדי, אין צירופי מקרים, זה דברים שכאילו אנחנו לא יודעים, וביום שנדע נגיד כזה, בדוק. בדוק. לגמרי. כי זה ככה עובד. הדרך כבר הייתה מסורטטת, אני רק הלכתי שם. כן, פשוט לא ידענו. אבל כן, זה אחד מהרגעים המרגשים. יש עוד איזה סיפור אחד שגם הולך איתי, סיפור גדול על באיראנים הקודם. באיראנים הקודם זה מצחיק. כן, בסבב הזה. אלעד מצלם לי תמונה שהוא התקין דלת ונתן איזה פנס יפה לאצבע. וואו. עמוק, משהו טוב. שיהיה בריא חמסה עליו. והוא אומר לי, הרגע שלך הגיע. הסטנדביי נלחץ. שיהיה לך המון בהצלחה. יש אנגר סולד אאוט, שיהיה לך המון בהצלחה. אלה השירים. ואני פה רגע, טפלים בי, נדבר איתך תכף, סבבה. אלעד, נשארה אבל אצבע, אנחנו עדיין לא יודעים, הכל, אתה יודע, הכל כאילו כזה, מה קורה פה עכשיו? מדבר בקור רוח. כאילו, גם, אתה יודע, באיזשהו מקום זה נורא, וכאילו, אחי, דאגתי לו, וכולנו, אתה יודע, שהכל טוב, כאילו, רגע, איך הוא חוזר נגן. לגמרי. וזה, וכאילו... ובאמת ככה זה היה, ואני כאילו מול הצוות עם נס וסטילה, כאילו תקשיבו, זה הסיטואציה, אני הולך כנראה בתקופה הקרובה לתת לו יד, ואני אצבע, ואז כאילו, וכאילו אני הולך להשתמש גם בהחלפות מהכיוון שלי, אין לי ברירה, והם ממש הבינו, והיו הכי מפרגנים בעולם, כפרה עליהם. אבל זה משהו שבדרך כלל כן קורה, אני רואה זה לא מובן מאליו. אני מדבר אבל על החלפות, שמתופף כן, צריך מחליף. אבל שאתה במקום, ואתה מחויב, ואתה כאילו, אני פה, אני כאילו, אז אתה לא שולח כל שני וחמישי מחליף. כן, זה מובן, זה מובן. אז כאילו, יש פה איזה משהו, מקרה ספציפי, זה ייגמר, הוא יחזור, ואנחנו כאילו, אבל אני הולך גם להיות כמובן, לא נעלם לשום מקום, פשוט, כנראה שיהיו הופעות שאני לא אוכל להיות, ובאמת היו התנגשויות הרבה פעמים, ואלדר משה, אח שלי היקר, עזר לי וגם עומר פאנק, היו לי עזרתי, בתקופה הזאת שגם כאילו הייתי בשביל אלעד. איך היה ההופעות עם רביד?
ההופעה הראשונה באנגר זה היה כאילו, זה לקח לי זמן כזה, אתה יודע, להבין מה הלוז, כי כאילו, אתה יודע, זה אלבומים שלמים שהלכו איתי בתקופות בחיים. מזדהה מאוד. מול, אני אספר לך, סיוט קורע מצחוק שהיה לי, עוד לפני הסיפורים האלה, לפני כל מה שזה, היה לי איזה סיפור שאני כאילו, איזה חלום, זה מצחיק לאללה. חלום שאני כאילו, בחלום יושב ברידינג, ואין לי סאונד, בחלום אין סאונד, אתה לא שומע שום דבר, כאילו, אתה לא שומע מוזיקה. וכולם מסתכלים עליי, כאילו, של יאללה, תתחיל את השיר, אתה עכשיו על הבמה, רביד מסתכל עליי, אורקו, הגיטריסט מסתכל עליי, אישה מסתכל עליי, כולם כאילו עליי, ויאללה, תתחיל צמוראי. ואני שומע את הקליק, והוא לא כל כך אחיד, ובכלל האוזניות שלי פה, ואני כזה, רגע, מה קורה? אלעד מסתכל עליי מפה, ואני כאילו צריך להתחיל, אני לא זוכר את המבנה, לא עבדתי על זה, איך אני עכשיו על הבמה? והקליק כאילו, והוא לא מסוכרן לי, ואז אני מתעורר מהחלום, במיטה עם הלב שלי ב-200, והגשם טפטף על הפרגולה, וזה הקליק. קולט? אז ובאנגר זה סגירת מעגל, יעני, של כאילו, גם מצחיק, כאילו ניגענו את השיר הזה. הקליק שם עבד, אני מקווה. עבד טוב. זהו, סיים את ההופעה, כאילו, אתה יודע, נותן חיבוק לרביד, הוא אומר לי, לא כמו בחלום, אחי, כזה, כאילו. סיפרת לו את זה? בטח. לא, זה כאילו, אתה יודע, מאלעד, אנחנו יושבים, וכאילו, אני בחבורה, כאילו, אבל זה היה, אתה יודע, כבר יותר להיכנס לעומק, וכזה יותר לשבת איתם ולהיות איתם, ועוברים לנסיעות, ושיחות וזה, אז כאילו יותר מתחברים מן הסתם והכל, כאילו, שזה מדהים, וגיליתי אנשים, וואו, באמת. אני אוהב את רביד שנים, שגם המוזיקה שלו מלווה אותי, ואלבומים, אלבום אחרי אלבום שהוא נותן בראש, וכל מילה פוגעת, ואיזה כיף הוא וטונה הרימו את ההיפ-הופ הישראלי כמה רמות למעלה, וכיף לראות את זה, זה באמת הג'אנרים שהיה חסר לי, היה רק במסלולים ספציפיים, אני בא מבת ים, כולם עם כובעי עיניי, כולם שומעים אייל גולן, זה מה יש אחי, שחק. והיום מסתכל על ימינה שמאלה, לפתוח רדיו, יוטיוב אחי, העולם של רשת, אינטרנט, פתח זה, אני תמיד חוזר לדבר על זה, שאני לפחות, המחקר שלי, האהבה שלי למוזיקה, אמא שלי שמעה אייל גולן ושרית חדד, אבל הייתי הולך למחשב, והיה לי את כל העולם לפניי, רק תבחר, וכיף לראות את החבר'ה האלה מצליחים, אחי, נותנים, וגם נוצר לך פה עוד כאילו, אתה יודע, כבודם במקום המונח, והם מחדשים את עצמם ועושים דברים מדהימים, וגם נוצר פה עוד דור של החבר'ה הצעירים, של כאילו, אתה יודע, לגמרי. איזה כיף. לגמרי. איזה כיף, כאילו. ממש כיף. יש מקום לכולם, תעשו, תרביצו. כן, זה פשוט כיף. כאילו, זכיתי גם שההורים שלי היו בקהל, וכאילו, אתה יודע, חברים שלי קנו כרטיס להופעה בלי קשר אליי, לפני שזה קרה. חברי ילדות שלי באו להופעה בלי קשר לפציעה וכל שזה הזיה. וזהו, זה כאילו היה מטורף. כן, תשמע, אני הייתי בעשרות הופעות מהצד של הקהל כמובן, מסתכל וכן, אני סיוט, היה לי חלום להיות שם מטופים, דמיין אותי במקום כל מתופף, מסתכל על מישהו, המוזיקה שהוא אוהב, להגיד וואלה אני רוצה לנגן איתו, וכיף אחי, אני בטוח שזה חלום שמתגשם וזה מרגש. כן, זה היה רגע גדול, וגם כפרה על אלעד, הוא הצליח כאילו ממש, ברוך השם, בעבודה קשה ובעקשנות, הוא שינה את האחיזה שלו לטרדישיונל, זה אחיזה שונה, זה משהו שהוא לא ניגן עד עכשיו, הוא ב3 חודשים החזיר עבודה של המון שנים כאילו. וואלה, הוא שינה בגלל הפציעה כאילו? כן. הוא לא יכול כבר להחזיק רגיל? הוא יכול, אבל זה יכול להיות כואב, זה יכול להיות שהוא, אתה יודע, פחות תחושה באצבע או דברים כאלה, זה כבר לא אותה אחיזה, כמו פעם. וואו. אתה צריך להוציא עוצמה מהסנר. אז אתה נותן את זה בדרך, כן, נותן. אתה צריך להוציא את זה, והבן אדם כאילו, אתה יודע, לילות יושב על הפד, כי מספר לי שהוא מתאמן, אני יושב איתו גם בתקופה הזאת, הוא רואה את וואנה, אשכרה שולט בעוד אחיזה, פסיכי. טורף. זהו, אז כאילו, באמת אחרי זה 2-3 הוא חזר, וכאילו הכל, וגם התקופה, כן, זה פשוט היה חוויה. גם אנשים חדשים, גם כאילו, אתה יודע, זיכרונות שיש לך גם, אתה מגלה שיש לך אנשים להיעזר בהם, כאילו שיתנו לך גב, ומהצד שני אתה גם מבין שאתה כמה, אתה במקום טוב שמפרגנים לך והכל טוב, תלך, תחזור.
זה כיף לראות את זה, אני כל פעם, באמת, כל פעם מחדש נתקל בזה, שאנשים באים ומפרגנים לאחרים, בין אם זה מתופפים לתופפים, נגנים לנגנים, ובכלל עולם ההפקות נראה לי, תשמע, אתה במקום בטוח, הכל טוב, יש לך עוד הפרעה, תעשה אותה, אנחנו נחכה, נשאר, נעשה מה שצריך, וזה כיף לראות כן, כי אנחנו גם בסופו של דבר, כאילו כולם פה גם עם הרגליים על הקרקע, בעיניי, ככה אני רואה את זה, כאילו, אני החוויה שלי נגיד מהסיפור עכשיו שסיפרתי לך והאנגר וזה, אני למחרת בבוקר, ב8 בבוקר הלכתי להחליף גם את ילד בריטלין, באולם בנס ציונה. מהמם. כן, כאילו אין, כאילו, אדוני, תחזור לקרקע, עכשיו, זה היה, כאילו היית פה, בתחושה שלך, עכשיו אתה כאן, לא בלי להעליב, אבל זה לא אותו, זה מצד שני, איזה כיף שאני עושה את מה שאני עושה, כי בלי, אתה יודע. לגמרי, אחי, אתה גם בחור צעיר, ואתה דופק פה שמות, ומגיע להופעות ולבמות גדולות, ותשמע, זה מטורף. כן, זה לא מובן מאליו, אחי. הישגים יפים ברוך השם. לגיל כזה, ואחי, אני שמחתי אז בהופעה של שירה, באמת להכיר ולשמוע, אתה יודע, רואים ברשת גם וזה, גם התחלתי לעקוב אחריך, ולשמוע קצת וזה, אבל כשאתה מגיע להופעה, ואתה שומע, במיוחד הוואן הזה, אני לא אשכח את זה בחיים, אחי, הוואן אתה מקבל את העדף של הבייס דראם, מצילות וזה, וכולם על הוואן, וזה כיף גדול מה שקרה שם. אבל בכללי, אחי, אתה מנגן מדהים. תודה רבה. אתה על זה, והקטע הזה, אתה חייב שם את הסולו, והתפרעת, ווואו, אחי, זה... זה היה, בשביל כולנו, זה היה הופעת ניצחון, שחיכינו לה. הרגישו את זה. וואו. הרגישו את זה. חוץ מבקבוק ערק שהיה חסר לי שם על השולחן, כפרה על יפתח ששרוף עליו, פעם בא הוא יביא, הכל היה וואו, כאילו הכל. זה הורגש, ראו את זה. לא באמת היינו עכשיו עולים גמורים, אבל אין. לא, זה אכן הורגש גם מהצד שלכם, גם הקהל, אחי, פשוט רואה את הכמות קהל של... לא יומן. צרחות כאילו אנחנו לא יומן. סגרתם עכשיו את ההיכל הכי גדול פה, לא יודע, המנורה, מה הכי גדול פה בארץ. צרחות שאגרות וכל הקהל על זה, כולם יודעים את המילים וכולם, הכל מטורף, ואני אהבתי על הכל, הסתכלתי גם על תמיד על שלומי עמד כזה, זה, גם אני עמדתי לידו וגם זה שם באזור של הקונטרול, וזה היה כיף לראות אותו כזה, גם כאילו מבקר ורואה שהכל עובד, וגם נהנה מהדבר הזה ומוכן לדבר הבא. האח גדול שכן, שפשוט, אתה יודע, עברנו הרבה חזרות ביחד וזה, ופתאום נהיה קבל צורה, ופתאום לשמוע את זה בבמה, ובסאונד, זה בעיטות לבטן. יש לי עוד איזה נקודה מצחיקה, היה תקופה שגם שירה נכנסה לעבוד איתי בבר. היינו עובדים ביחד בבר הזה. לפני שהכרתם או כבר אחרי? לא, אנחנו מכירים המון שנים, אני ושירה. הכרתי אותה באיזה ג'ם, ומשם נהיינו חברים, וכאילו נכנסתי לנגן איתה, ופה, ועם השנים כאילו באמת נהייתה הלהקה שיש היום. והיה תקופה שכאילו, בואי לעבוד איתי בבר, יאללה, מי אנחנו? יאללה, בואי, כאילו, כיף, צוות, אנשים טובים, כיף. כל החברים גם ככה באים תמיד לשבת איתנו סוף היום, אז כאילו אתה עובד, אתה גם עם החבר'ה, אתה גם שותה, אתה גם זה. לא עבודה קשה. יושבים ועובדים ואני וזה, ויום אחד היא באה לי, עוד לפני הפרסום, לפני הזה, היא באה לי עם הטלפון, כאילו בהתרגשות למשמרת, היא אומרת לי, חיים שלי נכנסתי לפלייליסט לילה בגלגלץ, איזה מטורף, אמרתי, מטורף, יש רק פיילה של אוכל שצריך לעלות לה. תבין של 1-2 רוצים חשבון, כן, כאילו את שומעת, יש פשוט צלחת צריך נקוד, כאילו בדוק, בואי נתרגש נעוף, אבל אנחנו גם פה, וזה לדעתי זה השיר הכי גדול בתחום הזה גם. אני רואה שזה משהו שחוזר אצלך, שאתה כאילו, כן, אתה יודע ליהנות מהעילה הזאת, מהתהילה הזאת, ואתה יודע גם לחזור לקרקע מאוד מהר ולהבין, וואלה, אני באתי לשרת את ההופעה, לשרת את הזמר, לשרת את השיר, אבל וואלה, מחר יש לי עבודה. נכון, כי זה לא מובן מאליו. אתה מבין מה אני אומר? זה לא מובן מאליו בכלל. אחי. זה צחוקים. זה בעיקר צחוקים, אחי. מתי אתה זוכר שהייתה התפנית הכי גדולה בעצם של
טוב, זה הכל תפניות אצלך, אין לי אפילו, השאלה הזאת לא חלה עליך. שאל. אחי, אתה ישר ילד בן 20, מרסדס בן ורד בן ועניינים ובמות גדולות וקהל, וזה נשמע שתמיד היית כאילו על זה. כאילו, עכשיו קצת סיפרת שהכרת את שירה בג'יימים, על זה לא דיברנו. כן, זה שעברתי לתל אביב, חיפשתי אנשים נגן איתם וזה, לא תמיד הייתי אחי, זה פשוט כאילו, אתה יודע, זה החלפות, אני כאילו מספר לך רגעים של כאילו, שהם זכורים לי ושהם בנו ושהם כזה... כן, וזה הרגעים המעניינים ביותר. התמודדויות מנטליות כאילו, וזה מה שיפה גם בתחום הזה, תמיד יש את זה. גם עכשיו, אתה יודע, לפני שבועיים שחיינו רגיל כזה, והלכנו לקנות חלב, אז כאילו היה איזה רצף של עבודה, איזה שבוע, ופתאום יש רדיו עם שירה, וצריך כאילו לתת בראש, וכאילו פתאום אומרת, אני רוצה לעשות עיבוד לשיר הזה והזה, יומיים לפני השידור. בדוק, חיים שלי, תביא את שלומי נכנס לאולפן, מביא את זה ברמה מאוד גבוהה, שולח לנו יום לפני. אני כבר איפה כפרה, אני יצאתי לעבוד, כאילו ברוך השם, הכל סבבה, ואז אתה מגיע למצב שכזה, אוקיי, סבבה, פעם ראשונה שאני הולך לנגן את זה, זה יהיה ברדיו. כאילו, זאת הסיטואציה. ואיך הרגשה? מה שסיפרתי לך, עם המורה שהוא יושב איתך, מההתחלה ועד הסוף, והעבודה הפדנטית הזאת של כאילו, אתה... קוצר את הפירות עכשיו. כן, בשביל זה אתה עובד, בשביל זה מה שלמדת. יאללה, תן בראש. תרגיע את עצמך, לא שכאילו כולם זה, אתה עם ניסיון, זה הרבה בראש, זה הרבה מנטלי. אתה לא מנגן מאתמול, הכל סבבה, כל מי שלידך גם, אלוף, יושב בבית מנגן. בוא נגן, כאילו בוא נביא את זה. ובאמת ניגענו את זה, זה פעמיים שם לפני הזה, ואז אנחנו נכנסים לשידור, ואז כזה ננסה לנוימן, זה שידור חי. שיהיה לך המון בהצלחה. אל תטעה. מה חשבת? לא ידעתי, אבל אתה יודע, יש את השידורים, אתה יודע, שלפעמים כזה מקליטים, אז אפשר לעשות איזה עוד טייק, כאילו, הכל רגוע. זה שידור חי. אופי, שיהיה בהצלחה. one take, לך על זה, אחי. כן, סע, לא לטעות, סע. והרבצנו, והיה כיף, וזו תחושה גם טובה כזאת, וזה. אבל זה התחום הזה. זה אז אתה יכול לבוא ולהסתכל ולהגיד, בוא'נה איזה מטורפף, בוא'נה איזה נגנים אנחנו, איזה זה וכזה. לא, הכל רגוע. זה חלק מהעבודה, כאילו. זה כיף לראות את זה, אחי. יש לך גישה מדהימה של ראש הכתפיים, ראש על הכתפיים ורגליים על הקרקע, כל המשפטים הסתבכו לי. וכיף לראות את זה, אחי, שאתה מטורפף, במות לא במות, עם אמנים הכי שיש פה בארץ, יסמין מועלם ובנס סטילה מתפוצצו פה בשנים האחרונות. זכות גדולה, באמת, לא מובן מאליו. וכיף לראות שמחר אתה מוכן לבוא ולשטוף כלים ולעשות היפופוליש לה. מה צריך הכי עושים. כן, אחי. איזה כיף, אחי, זה לא מובן מאליו, לא מובן מאליו בכלל, ואיזה כיף, אחי, לראות אותך מתברג במקומות כאלה, שעבדת קשה, העבודה הפדנטית הזאת היא באה לידי ביטוי היום, וזה קורה. ממש כיף לראות את זה. ויש גם לאן לשאוף. מדהים אחי, להכיר אותך ככה, לראות פה בחור, אני אומר בחור צעיר, אין לנו הרבה הבדל בגיל, אבל אתה יחסית לתחום ולמתופפים פה בארץ, מהחבר'ה שאני גדלתי עליהם, אתה עוד בחור צעיר ועוד יש לך דרך לעבור, ואתה עוד רעב לדבר הזה, וכיף לראות את זה, אתה לא הגעת למקום להגיד, וואלה, עשיתי את זה ואת זה ואת זה, דברו איתי אחי. לא, רק בהתחלה. מדהים אחי, מדהים, זו גישה מדהימה אחי, ואני צופה לך עוד גבולות שתשבור ותעבור. אמן. ואיזה כיף שבאת היום אחי. שמחתי להכיר אותך, ואתה מדהים אחי, אתה מתופף מדהים כי שמעתי וזה, ואתה בחור מקסים, ואתה רעב לדבר הזה, ואין לך איזה אגו או משהו, אתה עם הראש כמו שצריך, ומסתכל נו, איך אומרים? מסתכל על הכוס של הקנקן, החצי כוס המלאה של הזה, סתם. בדיוק. בגובה העיניים, זה כל מה שרציתי להגיד, אין לי מושג מה קורה לי עם העברית היום. ושמחתי להכיר אותך, ותודה רבה שבאת.
שמחתי, אחי. אני אשים פה למטה בתיאור, קצת לינקים שלך, מה שתרצה, אם יש דברים שהקלטת ואתה רוצה לשים שם, ספוטיפיי, יאללה, כאלה, נשים פה גם את האינסטגרם שלו, תשמעו אותו, מקווה שההופעות יחזרו כמה שיותר מהר, שיחזרו, שגם יהיה לך כסף בכיס, וגם שנעבור להופעות, לשתות בירה טובה, וישמע אותך מרביץ בטוף. תודה רבה גם לכם, מוזמנים להגיב, לשלוח לחברים, לעקוב אחריי, לעקוב אחריו, ומוזמנים גם לפרק הבא. תודה רבה שהצטרפתם לעוד פרק של ג'מבוקס. מוזמנים לעקוב בכל הפלטפורמות ולהישאר מעודכנים. וכמובן שאתם מוזמנים להצטרף אלינו גם בפרקים הבאים.